בוקר טוב לכל הילדים המתוקים. מה שלומכם? אני כבר ממש מתגעגעת אליכם וחושבת עליכם ומחכה שניפגש כבר בגן. בינתיים אני רוצה להגיד בוקר טוב לכל ילד. אז אתם מוכנים לשיר איתי? בואו נשיר ביחד. בוקר טוב לשמש הזורחת במרום, בוקר טוב לדשא ולפרח האדום, בוקר טוב אביעד ובוקר טוב אבישי, בוקר טוב אדל ובוקר טוב איתי, בוקר טוב אלנור ובוקר טוב אלה, בוקר טוב אלומה ובוקר טוב אלמה, בוקר טוב אמרי ובוקר טוב בניה, בוקר טוב לדוד ובוקר טוב גם לדוד פליימר, בוקר טוב להילל ובוקר טוב להילל דולב, בוקר טוב להילל מאיר ובוקר טוב גם להילל מאיר זלדין, בוקר טוב ליובל ובוקר טוב ליוסף, בוקר טוב לישראל ובוקר טוב לליבי, בוקר טוב למעוז ובוקר טוב לנוגה, בוקר טוב לנווה ובוקר טוב לנעמה, בוקר טוב לנעמה לוי ובוקר טוב לנעמי, בוקר טוב לנפתלי ובוקר טוב לעוז, בוקר טוב לעומר ובוקר טוב לרבקה, בוקר טוב לרוני ובוקר טוב לרננה, בוקר טוב לשוהם ובוקר טוב לשחרי. בוקר טוב לכל הילדים המתוקים והמקסימים והנפלאים. איזה כיף שלפחות אנחנו יכולים להיפגש כאן בסרט. עכשיו אנחנו רוצים להתפלל ביחד. אתם מוכנים להתפלל איתי? בואו נתחיל. אודה לך השם על שתי ידיי, אודה לך השם על שני רגליי, אודה לך השם על צווארי, אודה לך השם על גופי הבריא, אודה לך השם על שתי עיניי, אודה לך השם על שתי אוזניי, אודה לך השם על אפי, אודה לך השם על שפתיי ופי, השם שפתיי תפתח ופי יגיד תהילתך, השם שפתיי תפתח ופי יגיד תהילתך. כל הכבוד מתוקים. אנחנו נתחיל במודה אני. הבנים אומרים מודה והבנות אומרות מודה. נתפלל מה שהספקנו ללמוד בגן. טוב, מתוקים? יופי. מודה אני לפניך מלך חי וקיים, שחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך, תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, ברכות יחולו על ראשי, שמע בני מוסר אביך ואל תיטוש, תורת אמך תורת אל אומנותי ואל שדי ועזרתי, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום, בישועתך כי הביתי אדוני. עכשיו כל הבנים מצטרפים אליי, כל הבנים עומדים לברכת ציצית. ברוך, בכל אני רוצה לשמוע אתכם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על מצוות ציצית. אמן. כל הבנות עומדות לברכת הבנות, כל הבנות עומדות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני כרצונו. אמן. אתם מוכנים לברכות התורה? ברכות התורה ושמחה גדולה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורה טוב. ברוך אתה אדוני
נותן התורה. כמו שבבית הכנסת בשמחת תורה הראו את התורה, נכון? בכל שבת. נותן התורה. ונכין את יד ימין שלנו עם כל הלב. יד ימין על העיניים ונקבל עול מלכות שמיים אל מלך נאמן. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם ושבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיה מתים אתה, רב להושיע. משיב הרוח ומוריד הגשם, ותן ברכה על פני האדמה. משמחת תורה אנחנו כבר מבקשים שהשם יביא לנו את הרוח. אנחנו מזכירים, לא מבקשים, אנחנו מזכירים שהשם יביא לנו את הרוח ואת העננים, שהם גם מורידים את הגשם, כי המפתח של הגשם נמצא בידי הקדוש ברוך הוא. הוא שלח רפואה שלמה לכל חולי עמך בית ישראל, לכל מי שצריך רפואה, לכל מי שצריך ישועה. אמן. אבינו שבשמיים, צור ישראל וגואלו, ברך את מדינת ישראל, ראשית צמיחת גאולתנו. הגן עליה בעברת חסדך, ופרוס עליה את סוכת שלומך, ונתת שלום בארץ ושמחת עולם ליושבי. אדון עולם אשר מלך, וטרם כל יציר נברא, לעת נשא וחפצו כל אזי מלך, שמו נקרא ואחרי ככלות הכל. לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה, והוא אחד ואין שני, להמשילו להכבירה, בלי ראשית בלי תכלית, ולא העוז והמשרה, בידו הפקיד רוחי, ותישן והעירה, ועם רוחי גבייתי. אדוני לי ולא עירה. ישר כוח לכל הילדים שלנו, ישר כוח לכל הצדיקים שלנו. ישר כוח ילדים מתוקים, איזה תפילה יפה, כל הכבוד לכם, אתם ממש אלופים. השם שומע את התפילות שלכם, שהתפילה שלכם עכשיו ממש ותמיד, גם עכשיו מאוד מאוד חשובה, וייתן לנו בעזרת השם בשורות טובות, ישועות, לכל מה שצריך. מתוקים. אז עכשיו אני אגיד לכם לרגע להתראות,
ואתם ממש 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 מקסימים, ואתם יכולים לשלוח לי ממש שלום וציורים שציירתם, אני ממש אשמח לשמוע מכם. בינתיים מתוקים, להתראות, נשיקות.